בוקר טוב חברים, מה שלומכם? אביחי כהן מקבוצת דאס. אנחנו בפותחים שבוע, יום ה-16 לנובמבר 2025, וזה בוקר טוב כי השעה של ההקלטה של הסרטון הזה היא 7:30 בבוקר. יש לנו שבוע מאוד מאוד מעניין, אחרי סופש מאוד מאוד מעניין. מה שקרה זה שבדרך כלל הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה מפרסמת לנו את הדוחות של מדד המחירים לצרכן ומדד מחירי הדירות ב-15 לחודש, כל חודש. אבל בגלל שהחודש זה נפל על שבת, אז פרסמו לנו את זה ביום שישי, ולכן הסקירה עולה רק היום, גם באתר. שימו לב, אני עוד שניה אראה לכם, כל הסקירות מופיעות באתר, מי שלא רוצה לצפות בוויזואלי, וגם מי שצפה בוויזואלי ורוצה להרחיב את הדעת, יכול להסתכל. אני שנייה אנמיך טיפה את הווליום, כי נראה לי שאני צועק קצת. מעולה. זהו, אנחנו נמצאים באתר של קבוצת דאס, עולם התוכן, חדשות ועדכונים. כמובן פה אנחנו מעלים את כל התוכן העדכני ביותר והמעניין ביותר למשקיע הנדל"ן. כמובן שכל המידע שאני נותן גם בסרטון וגם באתר הוא לא ייעוץ פיננסי, לא ייעוץ שמאי, לא אדריכלי, לא משפטי, ולא מהווה סמכות כלשהי לקבלת החלטות. כל החלטה תקבלו על דעת עצמכם, כל המידע אינפורמטיבי ושיווקי בלבד. זהו, הסתייגנו, עכשיו אפשר להגיד, כל המידע נמצא לכם פה באתר. יש לנו כאן את מדד המחירים לצרכן שפורסם ביום שישי, שינוי מדד מחירי הדירות שפורסם גם כן ביום שישי, ומדד תשומות הבנייה שגם פורסמו בשישי, ודבר נוסף שפורסם ביום שישי, וזה בדרך כלל מתפרסם ב-14 לחודש, העסקאות נדל"ן. כמה עסקאות נדל"ן קרו, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. אז אנחנו ביום עמוס, חוץ מזה נדבר קצת על הוועדות שיש לנו השבוע, בעיקר התחדשות עירונית, כי זה מה שמעניין את רוב המשקיעים. יש לנו אולי תוכנית אחת שמדברת על הפשרת קרקע, שהיא בשטח חקלאי בכפר סבא, שאנחנו נדבר גם עליה. אז בואו נתחיל. פותחים שבוע עם אביחי, פותחים שבוע עם קבוצת דאס. אז אנחנו מתחילים מהפרסום של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, דירות בעסקאות נדל"ן לרבעון של יולי-ספטמבר 2025, כמובן שיש גם בפני עצמם נתונים על ספטמבר 2025, אבל אנחנו נסתכל על הרבעון כי זה קצת יותר מעניין. מה שאנחנו רואים כאן זה סוג של התאוששות לכאורה, ואני מדגיש לכאורה, כי שימו לב, אנחנו רואים כאן שבכל הרבעון, מיולי עד ספטמבר, נמכרו 23,330 דירות באופן כללי, גם יד שנייה וגם חדשות. אבל מה שקורה זה נראה כאילו אנחנו במגמת עלייה, כאילו אנחנו חוזרים למצב שהשוק בעלייה בכמות העסקאות, כי לעומת אפריל-יוני, שזה הרבעון הקודם של 2025, יש לנו עלייה של 15.4%, אבל אם נסתכל על התמונה המלאה, נוכל לראות שביחס לשנה שעברה, שנת 2024, אם נסתכל על אותו רבעון, אנחנו בירידה של 12.5%. תראו את ההבדלים. אז האם זה אומר שאנחנו נמצאים חזרה במגמה של עלייה? התשובה היא לא, עדיין אין לנו ודאות בנושא. מה שכן אנחנו יכולים להגיד, שכנראה יש כאן איזשהו תיקון, איזשהו מגמה של היינו במצב שפל ברבעון הקודם, עלינו טיפה, זה לא אומר שהמגמה תמשיך. כרגע זה נראה שאנחנו עדיין במגמה של ירידה בכמות העסקאות וגם בכמות, בעצם במחירים, אנחנו עוד מעט ניגע בזה. כמובן שאחת הסיבות היא הריבית, שאנחנו עוד מעט ניגע בה גם במדד המחירים לצרכן, שזה נושא בפני עצמו, נושא מעמיק וגדול. בואו ננתח שנת הנתונים קצת יותר לעומק, ואז נעבור כבר לידיעה הבאה. יישובים המובילים במחירת דירות בחודשים יולי-ספטמבר, זאת אומרת ברבעון הזה, מיולי עד ספטמבר 25, דירות חדשות, הערים שמובילות בהכי הרבה מחירות של דירות, תל אביב, אופקים וחיפה. והדירות יד שנייה מובילות, זאת אומרת הכמות עסקאות יד שנייה שנעשו אחר באיזה יישובים, אז חיפה, ירושלים ובאר שבע, הן הערים המובילות שבהן נעשו הכי הרבה עסקאות יד שתיים. האם זה אומר שהערים האלה טובות יותר, לא טובות יותר? לא, זה לא אומר כלום. יש הרבה פעמים נתונים מתאים, כנראה באזורים מסוימים, נגיד בחיפה, בדירות חדשות, יכול להיות שמה שקרה, שיצא איזשהו פרויקט, בין אם ממשלתי, בין אם פרויקט של קבלן, שעשה פרויקט גדול, והוציא בבת אחת הרבה דירות לשוק, כנראה עם הטבות מסוימות, וזה גרם לנו לאיזושהי עלייה בכמות העסקאות שם, כי אם נסתכל על הנתונים למטה, נוכל לראות שבאמת הכמות היא קצת קיצונית, הכמות באחוזים, אנחנו לדעתי על כמעט 197%, אני לא זוכר בדיוק את המספר, אבל בערך 197% ביחס לרבעון הקודם, בחיפה, בדירות החדשות. אבל זה לא מגמה. זה לא מגמה בכלל, כי לפני זה לפני כן ראינו ירידה, וגם בכמות העסקאות יד שנייה אנחנו רואים איזושהי התמתנות, עלייה קטנה, ולא עלייה גדולה כמו שאנחנו רואים בדירות החדשות. אז כנראה שזה מושפע מאיזשהו פרויקט או ממשלתי, או פרויקט חדש וגדול שהוציא קבלן.
מבחינת חודשי היצע, שזה אחד הנושאים החשובים שאנחנו קצת לא מדברים עליהם, מה זה חודשי היצע? נניח שהיום החליטו שמפסיקים לבנות דירות בישראל. כל הדירות שקיימות בישראל מוצעות עכשיו למחירה, תוך כמה זמן, על פי קצב המחירות של הרבעון הנוכחי או של החודש הנוכחי, תוך כמה חודשים נמכור את כל הדירות שקיימות ולא נמכרו. אז פה הנתון קצת מפתיע, לא באמת מפתיע, כי אנחנו רואים מגמה כזאת שגדלה מחודש לחודש, אבל הנתון עצמו הוא נתון עצום, 80 וכמעט 4,000 יחידות דיור, ליתר דיוק 83,920 יחידות דיור שמחכות להימכר. מבחינת חודשי היצע, זאת אומרת, אם נחלק את המספר יחידות דיור בקצב מחירות החודשי, אנחנו נגיע ל-28.8 חודשים, שזה גרוסו מודו 2.5 של היצע. אם לא ימכרו, אם לא יבנו יותר דירות במשך 2.5, עדיין יהיה דירות למכור, על פי הקצב הנוכחי, זה נתון עצום. האם זה באמת צופה פני עתיד? התשובה היא לא, כי כמובן שכל שינוי כלשהו במגמה הכללית של מחירות דירות, תגדיל בעצם את כמות הרוכשים, ואז החלוקה תהיה בפחות. אוקיי? ואז בסוף ייווצר מצב של פחות חודשי היצע. כמובן שהמגמה הזאת משתנה כל הזמן, אנחנו גם נדבר על זה כשנדבר על הריבית עוד מעט, על מדד המחירים לצרכן, שזה אחד הידיעות לדעתי מעניינות שהייתה לנו ביום שישי, אולי הכי מעניינת אפילו, וזהו. מבחינת הובלה של ערים במחירת דירות, אז כמו שראינו מקודם, דירות חדשות, מי שמובילה תל אביב, יפו, אופקים וחיפה, ודירות יד שנייה, חיפה, ירושלים ובאר שבע, אלו הערים המובילות שמכרו הכי הרבה דירות, הן בסקטור של הדירות החדשות והן בסקטור של הדירות יד שנייה בהתאמה למה שאמרתי לפי הסדר. מבחינת חודשי היצע, יש לנו כאן פילוח של החודשי היצע בכל אחד מהערים, איפה יש בעצם את הדירות הבנויות שמחכות להימכר בכמויות. אז אנחנו רואים שמחוז תל אביב באמת מוביל עם 31.8% מהדירות הלא מכורות, יש לנו 84,000 דירות, אז 31.8% מכלל הדירות האלו הן נמצאות במחוז תל אביב, מחוז דרום 12.8, אזור יהודה ושומרון 3.5, שימו לב, אחוז מאוד מאוד קטן יחסית, אזור יהודה ושומרון באמת נמצא בעלייה די מתמדת בכמות עסקאות, כמובן בהתאם לשוק, לא בהתאם ל-2022, 2021, אלא בהתאם לשוק הוא נמצא במקום טוב יחסית, מחוז ירושלים 13.1, מחוז הצפון 5.6, מחוז חיפה 8.9, ומחוז המרכז 24.3%. אם נסתכל על סך אזור המרכז, גוש דן והעוטף, מחוז המרכז באופן כללי, אם נכניס את תל אביב פנימה, אנחנו נהיה על יותר מ-50% מהדירות הלא מכורות בישראל, נמצאות במחוז מרכז תל אביב. סבבה, זו הידיעה הזאת, אם אנחנו נסתכל באתר שלנו, הידיעה הזאת נמצאת כאן, כמו שאמרתי מקודם, עולם התוכן, חדשות ועדכונים, מגיעים לעמוד עם כל החדשות והעדכונים החמים, פרסום על המס, עסקאות נדל"ן דירות, יולי עד ספטמבר 2025, כל הנתונים כאן מופיעים בצורה קצת יותר אינטראקטיבית, קצת יותר מושכת ומעניינת, מי שרוצה להתעמק בנושאים, לוחצים כאן, עוברים מנושא לנושא, אזורים גיאוגרפיים, כמו שדיברנו, מלאי ומגמות 28.8 חודשים, ו-83,920 דירות לא מכורות, ממצאים, זהו. זה הנתון הזה, נעבור לנושא הבא. המדד הבא שנדבר עליו, הנושא הבא שנדבר עליו, שינוי במדד מחירי הדירות, מראה לנו בעצם את השינוי, המגמה של מחירי הדירות בישראל, כמובן חלוקה לפי מחוזות ומגמה כללית. אז גם פה, המדד הזה בדרך כלל מפורסם ב-15 לחודש, בשונה מהמדד הקודם שראינו של עסקאות נדל"ן שמפורסם ב-14 לחודש, זה בדרך כלל מפורסם ב-15 לחודש, אבל בגלל ש-15 לחודש יצא בשבת, הוא פורסם ב-14 לחודש, ואנחנו עכשיו עושים את הסקירה עליו. אז מדד המחירי הדירות, כולל דירות חדשות, כולל דירות יד שנייה, שינוי המחירים היה ירידה ב-0.3% בחודש ספטמבר, אוגוסט-ספטמבר, לעומת יולי-אוגוסט, הייתה לנו ירידה של 0.3%. אם נסתכל על המגמה הכללית, מאז חודש פברואר אנחנו מתחילים לראות ירידות, עד ינואר ראינו בעצם עליות מתונות אמנם, אבל עדיין עליות, אנחנו מתחילים לראות, כמובן שיש דצמבר שהעלייה גדולה, אבל ינואר-פברואר הייתה עלייה האחרונה של 0.6%, פברואר-מרץ התחלנו לראות ירידות, 0.2, 0.2, 0.4, 0.4, 0.3 גם החודש, בעצם אוגוסט-ספטמבר, זה כמובן חודשים קודמים, תמיד בודקים את הנתונים אחורה. אלו הנתונים שאנחנו רואים, המגמה של ירידה, מה שמביא אותנו בסוף לעלייה שנתית של 0.5%, אם נסתכל סך הכל שנה אחורה, אוגוסט-ספטמבר, מאוגוסט-ספטמבר עד אוגוסט-ספטמבר, אנחנו בעלייה של 0.5%, באמת עלייה מאוד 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 קטנה שנתית, שהיא חלקה גדול מבוססת על אותם מבצעי קבלנים שבוצעו עד שבנק ישראל הוציא בעצם את
רגולציה שמונעת הלוואות בהתאם, אפשר להסתכל על זה אחר כך לקרוא במקורות. אז זה הנתון, 0.3% ירידה. בואו נצלול קצת לפרטים לפי מחוזות וכמובן לפי שנים. נגלול טיפה למטה ואנחנו יכולים לראות את השינוי במחוזות. לא בכל המחוזות הייתה ירידה של 0.3%. ממוצע של כל המחוזות ביחד היה לנו ירידה של 0.3%. נסתכל שנייה על הנתון של אוגוסט-ספטמבר 2025. אז במחוז דרום הייתה ירידה של 0.3%. במחוז תל אביב ירידה של 0.1%. מחוז מרכז 0.9, ירידה כמובן, חיפה, ירידה של 1.2%, מחוז צפון, עלייה של 0.3%, ומחוז ירושלים, עלייה של 0.5%. אם נסתכל על החודשים הקודמים, שזה נתון מאוד מאוד חשוב, כי הוא מדבר על מגמה כללית באזור מסוים, אז נסתכל שנייה קודם כל על יולי-אוגוסט, ואז על יוני-יולי. אז ביולי-אוגוסט במחוז דרום הייתה לנו עלייה דווקא של 0.7%, שאנחנו יכולים לראות שגם ביוני-יולי, היה לנו גם כן עלייה של 0.6%, הייתה לנו עלייה פעמיים, עכשיו יש לנו ירידה של 0.3%. במחוז תל אביב, ביולי-אוגוסט, כלומר המדד הקודם, הייתה לנו ירידה של 1.1%, ולפני זה ירידה של 0.5%, אנחנו ממש רואים כאן מגמה ברורה של ירידה במחוז. במחוז המרכז גם כן, אנחנו יכולים לראות אפילו ירידה יותר חדה מבחינת מגמה, 0.9% ירידה, 1.6%, ועכשיו 0.9%. במחוז חיפה, מעורב, אבל אנחנו כן רואים מגמת ירידה, למרות שראינו מקודם שהיא מובילה במחירת עסקאות בדירות יד שנייה וגם דירות יד ראשונה, אנחנו יכולים לראות עדיין שיש לנו כאן מגמה כללית של ירידה. בחודשים יוני-יולי 25 הייתה לנו עלייה של 0.5%, מאז ירדנו 0.5%, והחודש בעצם ביולי-אוגוסט-ספטמבר ירדנו עוד 1.2%. במחוז הצפון די יציב, עלינו 0.2 בחודשים יוני-יולי, ירדנו 0.1% ביולי-אוגוסט, ועלינו 0.3% באוגוסט-ספטמבר, מחוז ירושלים האחרון, שנשאר על מגמה חיובית לאורך שלושת החודשים של הדיווחים, 0.3% עלייה, 1.2% עלייה, ו-0.5% עלייה, זה מחוז ירושלים. אם נגלול טיפה למטה, נוכל לראות את מחירים הממוצעים של עסקאות לפי מחוזות, לפי רבעונים. זאת אומרת, הרבעון הנוכחי לעומת הרבעון אשתקד של 2024, אותו רבעון בהשוואה. אז אנחנו יכולים לראות שמחוז ירושלים, אנחנו רואים עלייה, אוקיי? נסתכל כאן, מחוז רבעון Q3, שזה הרבעון הנוכחי של 2025. אנחנו יכולים לראות עלייה במחירי העסקאות, יחסית ל-Q3 של 2024, יחסית לשנה שעברה, אנחנו בעלייה של מחירי העסקאות. בצפון אנחנו גם בעלייה, אנחנו יכולים לראות השנה, הרבעון של השנה המחירים יותר גבוהים מהרבעון של שנה שעברה. גם במחוז חיפה, מחוז מרכז דווקא אנחנו בירידה של המחירים, זה מאוד מאוד תואם למה שראינו מקודם על השלושה חודשים האחרונים, סוג של תמונת מראה, שסוג שמראה לנו את המגמה הכללית. גם בתל אביב ירידה, מחוז הדרום יחסית דומה, יש לנו עלייה קלה במחירי העסקאות, ברבעון הנוכחי לעומת הרבעון אשתקד. הרבעון כמובן השלישי אשתקד. מחירים ממוצעים של דירות מגורים בערים הגדולות, פה יש לנו את אותו דבר כמו שעשינו כאן, לפי הרבעונים, אבל פה זה קצת לפי ערים גדולות. אז באשדוד אנחנו רואים עלייה קלה, באשקלון אנחנו רואים עלייה קצת יותר גדולה, בבאר שבע יחסית שווה, אולי טיפה עלייה, בית שמש עלייה, בני ברק עלייה קלה, בת ים עלייה קלה, הרצליה ירידה, חדרה ירידה קטנה, חולון יחסית שווה, חיפה עלייה יחסית קצת יותר גדולה, ירושלים עלייה, כפר סבא ירידה, נתניה ירידה, פתח תקווה ירידה, ראשון לציון ירידה, רחובות ירידה, רמת גן ירידה ותל אביב ירידה. זהו, זה הנתונים שיש לנו שינוי מדד מחירי הדירות שפורסם ביום שישי, 14 לנובמבר 2025. בואו נמשיך למדד הבא ולפרסום האחרון של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, שאולי הכי חשוב לנו כמשקיעים. בואו נעבור אליו. אז הפרסום האחרון שאנחנו ניגע בו של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, זה שינוי מדד מחירים לצרכן, שאולי הכי חשוב מהמדדים שדיברנו עליו, מהסיבה שהוא קשור ישירות לריבית, אנחנו עוד מעט נדבר גם על הריבית. באופן כללי בואו נסתכל קודם על הנתון הכללי, פחות מעניין אותי להיכנס עכשיו לכל הנתונים למטה, מי שרוצה יכול להתעמק גם בהודעה כאן וגם באתר שלנו, אנחנו באמת נותנים הכל, שוב באתר נכנסים, עולם התוכן, חדשות ועדכונים, שם יש לנו את הפרסום עם הסקירה האינטראקטיבית, הנה מדד המחירים לצרכן,
גם פה כל הנתונים, הכל מסודר לכם בצורה ברורה, יפה. בואו נחזור להודעה. אנחנו רואים שמדד המחירים לצרכן לחודש אוקטובר עלה ב-0.5%. זה אומנם אומר לנו כאילו המדד עלה, אבל אם נסתכל באופן שנתי, זאת אומרת 12 חודשים האחרונים, זה שם אותנו מצב שמדד המחירים לצרכן נשאר אותו דבר, שזה 2.5% עלייה שנתית, וזה שם אותנו בטווח היעד של בנק ישראל, של בין 1% ל3%, טווח יעד מעולה מבחינת צמיחה ואינפלציה. בעצם אנחנו רוצים לדעת שהאינפלציה היא לא יותר מדי גבוהה, אבל גם לא יותר מדי נמוכה, כדי לשמור כמובן על גדילה בצמיחה, בתוצר. אז אנחנו רואים שמדד המחירים לצרכן עלה ב-0.5% בחודש אוקטובר 2025, בהשוואה לחודש ספטמבר 2025, והגיע לרמת מדד של 104.1 נקודות. אם נסתכל פה מתחילת השנה, זאת אומרת מינואר 2025, מדד המחירים לצרכן עלה ב3%, אוקיי? 3.1%, סליחה, מתחילת השנה מדד המחירים לצרכן עלה ב3.1%, מדד המחירים לצרכן ללא ירקות ופירות, מדד המחירים לצרכן ללא דיור, ומדד המחירים לצרכן ללא אנרגיה עלו ב3%, פחות מעניין, ב-12 חודשים האחרונים, אוקטובר 25, לעומת אוקטובר 2024, מדד המחירים לצרכן עלה ב2.5%, זאת אומרת, אנחנו ללא שינוי, כי גם חודש קודם כבר היינו על 2.5%, אם נסתכל פה על המדד חודש קודם, גילינו שירדנו ב-0.6% במדד, החודש ביחס לחודש ספטמבר עלינו ב-0.5%, עדיין שם אותנו על 2.5% מהסיבה הפשוטה שהחודש שיצא החוצה, אוקיי? החודש שיצא החוצה היה כנראה אותה עלייה בדיוק, אותה ירידה בדיוק, ואז בעצם אותה עלייה, ואז נשארנו בעצם 12 חודשים עם אותו מדד מחירים לצרכן, אינפלציה. נסתכל שנייה על בנק ישראל, ונסתכל על הנתון הכי קריטי שלנו, זה הריבית בנק ישראל, היום עומדת על 4.5%, מועד ההחלטה הבא, ב-24 לנובמבר 2025, האינפלציה, כמו שאמרנו מקודם, נשארה על 2.5%, שהיא נמצאת בטווח היעד, והסיבה שזה מאוד מעניין, כי יכול להיות, ואני לא מתחייב פה, ואל תתפסו אותי במילה, כי יכול להיות שזה לא יקרה הפעם, בגלל כל מיני סיבות, אנחנו עוד שנייה ניגע בהם בקטנה, אבל יכול להיות שאנחנו נתחיל לראות הורדת ריבית מתונה, לא מאוד אגרסיבית, אבל יכול להיות שאנחנו נראה בהחלטה הקרובה הורדת ריבית, כי נגיד בנק ישראל, פרופסור אמיר ירון, אמר בכנס של הפיקוח על הבנקים, שהוא מצפה לראות את האינפלציה מתכנסת לפני שהוא יחליט על הורדת ריבית. אנחנו רואים כאן חודשיים שבהם האינפלציה נשארת באותו אחוז עלייה שנתי, ולכן ייתכן שאנחנו נראה הורדת ריבית, במיוחד שההפסקת אש כרגע מחזיקה מעמד, זה לא אומר שלא יהיו שינויים. אם פתאום תתחיל חזרה מלחמה בלבנון, איראן, לא משנה איפה, אז יכול להיות שהחשש שהם יהיה לנו שינוי דרסטי א' בהוצאות, וחשש לאינפלציה, וכמובן בשרשרות אספקה ובייבוא, אז יכול להיות שאנחנו נשאר על אותו מדד ממקום שמרני, כמו כן אם ההפסקת אש בעזה גם כן תפסיק, אז גם יכול לעבוד בעיה, ובאופן כללי יכול להיות שנגיד בנק ישראל יגיד, אין בעיה, אנחנו רואים התכנסות, אני רוצה לראות שזה ממשיך עוד פעם, עוד חודש. יכול להיות שרק בהחלטה הבאה, כל חודש וחצי יש לנו החלטה, כמעט כל חודש וחצי, באופן כללי. הכל מפורסם לנו, אפשר לראות את ההחלטות הבאות, אבל כנראה, אם אנחנו נהיה שנייה תחת הנתונים שהכלכלנים סבורים בהם, אז אנחנו כנראה נראה הורדת ריבית, לא מאוד משמעותית, לא מאוד גדולה, אבל כן התחלה של מגמה, שאם היא לא תגרום להתפוצצות חזרה של שוק הדיור, או של האינפלציה, אז יכול להיות שאנחנו נראה את המגמה הזאת ממשיכה, אנחנו כן באיזשהו רצון כללי של בנק ישראל, מסתכל על התוכנית הכלכלית הקודמת, המוניטרית, התוכנית המוניטרית, אז אם אני לא טועה, עד סוף שנת 26, נגיד בנק ישראל אמר שהם רוצים להגיע לריבית בנק ישראל בערך של 2%, כמובן שמדובר על ריבית שהיא לא נומינלית, אלא ריאלית, ולכן צריכים להסתכל שהנתונים נשמרים. 2%, אנחנו עד סוף של 2026, זה היעד, כמובן רק בהתאם למה יקרה עם האינפלציה והמלחמה וכו' וכו' וכו'. אלו הנתונים שהלשכה המרכזית לסטטיסטיקה פרסמה ומאוד מאוד קריטיים, במיוחד בגלל החלטת הריבית הקרובה, שכן עשויה להשפיע באופן ישיר על שוק הנדל"ן בישראל, כמו שראינו הרבה דירות לא מכורות, יש לנו כמעט 84,000 דירות שלא מכורות, זה אומר 28.8 חודשי היצע. יכול להיות שאם נראה את הריבית יורדת, מתחילה אפילו מגמה כללית, פסיכולוגית זה יעורר לנו את המשקיעים, או את האנשים שעמדו על הגדר ורוצים לקנות את הדירה שלהם, או כאלו שלא זכו במחירים למשתכן, דירות בהנחה וכל התוכניות האלו הממשלתיות,
ירצו לקנות, והריבית תרד ויגידו, הנה עומד לקרות משהו, יכול להיות שהשוק מתעורר חזרה, אני רוצה להספיק לקנות לפני שזה קורה. אז בואו נראה. כמובן, אין כאן שום התחייבות, כל המידע שאני מדבר עליו, אינפורמטיבי, שיווקי, שיח שלי, אין כאן שום דבר מאחורי זה. נדבר לבד. אז זה הנתונים האלו, בואו נעבור שנייה קצת לראות תוכניות שיש לנו השבוע בוועדות השונות, יש לנו בעצם דיונים בוועדות השונות, בואו נראה איזה תוכניות מעניינות יושבות שם, בעיקר התחדשות עירונית, כי זה בעיקר מה שחדורים. תוכנית אחת שאני רוצה לגעת בה, שהיא לא התחדשות עירונית, זו תוכנית שמפשירה לנו שטח קרקע יחסית גדול, אני רוצה לראות קודם כל שהנתונים שלה בכלל מפורסמים, ואם לא אז נדבר עליה באופן כללי. יאללה. אז הוועדה הראשונה שאני רוצה לגעת בה היא הוועדה המחוזית תל אביב, הוועדת משנה להתחדשות עירונית ספציפית, אנחנו נסתכל שנייה על שתי תוכניות שעומדים לדון בהן ממש ב-18 לחודש, ב-17 לחודש, מחר, אוקיי? ישיבת של הוועדת משנה להתחדשות עירונית תל אביב, זה מחוז תל אביב, אוקיי? אז בואו נסתכל ברשימת מתחמים. אנחנו רואים שהתוכנית הראשונה שעומדים לדון בה זה באזור, מתחם בן גוריון ומתחם בן צבי. בואו ניכנס לתוכנית, נסתכל שנייה על מה מדובר. בגדול, הסעיף של הישיבה שעומדים לדון בו זה בעצם סעיף אישור תוכנית. עומדים לעבור, היה בעצם את השלבים, מי שזוכר, השלב הראשון, הגשת תוכנית, עמידה בתנאי סף, דיון בהפקדה, הפקדה להתנגדויות, דיון בהתנגדויות, אישור, מה שנקרא הפקדה בתנאים, או הפקדה רגילה, או דחייה, במקרה הזה הייתה הפקדה בתנאים, תקנו את התנאים, הפקידו אותה, ואז אחרי שהפקידו אותה, היה תיקונים, תקנו אותם, פרסמו לפי סעיף 106ב לחוק התכנון והבנייה, וכעת עומדים לדון באישור התוכנית. הנה אנחנו יכולים לראות, ועדת משנה להתחדשות עירונית בתל אביב, הנה סעיף דיון באישור, מתן תוקף תוכנית, ושמיעת התנגדויות לפי סעיף 106ב לחוק התכנון והבנייה. מה שדיברנו, היו ההתנגדויות, עשו תיקונים בהתאם לאותן התנגדויות, ועכשיו עומדים לדון בהאם לאשר את התוכנית ולדון בהתנגדויות הנוספות הללו. זו התוכנית הזו, בואו נסתכל מה היא מדברת. היא מדברת על התחדשות עירונית על ידי הריסת 672 יחידות דיור והקמת 2,337 יחידות דיור חדשות בתמהיל מגוון, בנוסף 93 יחידות דיור להשכרה בבעלות אחודה לתקופה של 20 שנה, מסחר ומבנה ציבור. חיזוק רחוב בן גוריון כרחוב פעיל ותכנון השטחים הפתוחים ליצירת מרחב רציף ואיכותי, כרגיל מאוד ציורי. הנה הקו הכחול של התוכנית, אנחנו יכולים לראות אותו. אם נסתכל על מיקומים, בואו ניכנס להוראות התוכנית ונסתכל ממש על הגושים והחלקות, נגלול טיפה למטה, ואנחנו יכולים לראות שזה נגיד גוש 6807, נפתח שנייה את GovMap, נוכל להסתכל על זה, הנה זה 6807, נלך לגוש, וחלקה נגיד 2 עד 20, אז ניקח לדוגמה את חלקה 2. אוקיי, אנחנו יכולים לראות את הקו הכחול כאן, נסתכל על המבנים, אנחנו יכולים לראות את כל החטים האלה, קוביות הללו, זה כל האזורים האלה, אוקיי? כל הקוביות הללו, הכל בהתחדשות עירונית, לדעתי 187, חלקה 187 בפנים, כן, ממש כל המתחם הזה, כולל אלו שנמצאים כאן, עד האזור הפתוח, שהוא גם כן חלק מהתוכנית, כפי שאנחנו רואים בקו הכחול, כל האזור הזה, עד לפה. מבחינת מבנים, אנחנו יכולים להסתכל שזה כל החטים, עד לפה, עד תחילת הבתים הפרטיים, או הקוטג'ים. בואו נסתכל על תסריט התוכנית, אוקיי, שזה תמיד מעניין אותנו לראות מה ייעודי הקרקע על פי התוכנית. הנה תסריט התוכנית, ייעודי קרקע מגורים ד', אוקיי, מגורים ד' זה עם רקע אדום. בואו נתקרב טיפה ונלך ימינה למקרא, מגורים ד', דיור מיוחד, שדיברנו על זה, דיור להשכרה, מה שהיה כתוב ממש בהוראות התוכנית, שטח ציבורי פתוח, דרך מאושר, דרך מוצעת, שביל, גשר, שטח לאיחוד וחלוקה חדשה, סבבה. בואו נסתכל על האזורים האלה, זה שטח מבנה ציבור, מה שראינו השטח הפתוח היום, שטח ציבורי פתוח, וזהו, כל השאר מגורים עם שטח ציבורי פתוח. באמצע כאן יש גם מבנה ציבור קצת. זו התוכנית מבחינת שווים. אנחנו נכנסים לדוח של השמאי, טבלאות איחוד וחלוקה, טבלאות איזון והקצאה. אנחנו נכנסים פה לדוח הזה, כי דוח תקן 21.1 במקרה בתוכנית הזו לא סרוק ולא העלו אותו, אבל אם נסתכל גם בדוח איזון והקצאה יש לנו את הנתוני שווי שקבע השמאי, כמובן רק שמאי קובע שווי, חברים כל הזמן להדגיש את זה, דירות קטנות עד 68 מטרים במצב היוצא, כשהן חדשות
יהיו שוות 32,000 למטר, דירות בינוניות עד 85 מטרים 30,000 למטר, ודירות מעל 120 מטר 26,000 שקלים למטר. אנחנו יכולים לראות כאן באמת את המטר הנוסף שווה פחות מהמטר הקודם, את מה שנקרא תפוקה שולית פוחתת, המקביל שלה בנדלן, במקרקעין. זה השווים של המצב היוצא. כמובן, זמן טוב ללכת ולראות בכמה מוכרים כאן דירות ישנות, מה התמורה, ובהתאם לזה לחשב באופן כללי. כמובן, שום דבר לא מחייב, כי הדוח עצמו הוא דוח למצב הקיים, על פי העסקאות שבוצעו בפועל. להסתכל בכמה נמכר היום, בכמה יהיה שווה בעתיד, על פי מה שקבע השמאי כמובן, להביא שמאות גם לרכישה, לראות שלא עושים טעויות, להסתכל, לראות אם רווחי לנו, כמובן בהתאם לטווח הזמן. שימו לב שהתוכנית מאוד מתקדמת, היא נמצאת כבר בשלבים אחרונים לפני אישור. מחר ב-17 לנובמבר 2025 יש את הדיון לגבי אישור התוכנית ודיון בהתנגדויות לפי סעיף 106ב, פרסום השני לחוק התכנון והבנייה כמובן. לשים לב, ואם יש עסקאות מעניינות, יאללה, תרוצו על זה. סבבה, זו התוכנית הראשונה שאני אגע בה. אני רוצה באמת לרוץ מהר, אני לא רוצה להיכנס לכל הדברים, מי שרוצה יכול לעיין אחר כך באתר מינהל התכנון ולהסתכל על התוכניות עצמן. אז בואו נתקדם לתוכנית הבאה, שידונו בה בוועדת משנה להתחדשות עירונית של מחוז תל אביב. התוכנית השנייה היא תוכנית 505-085-8258, ח' 655, מרחב יוספטל בחולון. בואו ניכנס לתוכנית, נראה מה הנתונים בה. אז זו התוכנית, אנחנו יכולים להסתכל בצד שמאל על הקו הכחול, נשנה שנייה את הרקע. אין פה המון מבנים, אבל זה אזור, זה לא שטח מאוד גדול, ויש כאן יחסית הרבה מבנים לשטח. אם אנחנו נסתכל על מטרות התוכנית, פיתוח והתחדשות עירונית למתחם יוספטל ויצירת מוקד מטרופוליני, תוך מיצוי יתרונות המיקום הייחודי בסמוך לתחנת רכבת יוספטל, נתיבי איילון, והצטלבות שני קווי מטרו M1 ו-M3. כמו שאנחנו יודעים, אפשר ללכת ולראות. בואו נסתכל שנייה, כמו שעשינו מקודם, נסתכל על הגוש חלקה לטובת בדיקה של המיקום. נרד, נגלול טיפה למטה, ניקח לדוגמה את גוש 7132, חלקה 69. טוב, אנחנו בגוש 7132 חלקה 69, שזה חלק מהמתחם. אנחנו יכולים להסתכל פה תמיד על הקו הכחול של התוכנית, לראות את המבנים המיוחדים האלה שהם נראים ככה, לזהות אותם. יש לנו גם כתובות כמובן, אבל אני תמיד מעדיף להסתכל ולראות אותם בעיניים. אנחנו רואים 1, 2, 3 מבנים כאלו, וגם פה 1, 2, 3 מבנים כאלו. כל המבנים שנמצאים צמודים אליהם ונמצאים איתם, הם גם כן חלק מהתוכנית. בואו נוריד שנייה את הגושים וחלקות שלא יבלבל אותנו, לפחות החלקות. זה הקו הכחול שדיברנו עליו. ואם נסתכל על מה שהם כותבים לנו על המטרו, סליחה, אני אנתק שנייה את ההתראות. אם נסתכל על מה שהם כותבים על המטרו, אז בואו נכתוב מטרו, קווי מטרו, תחנות מטרו, ואנחנו יכולים לראות שבאמת, כמו שהם אומרים, בהוראות התוכנית בצורה היפה הזאת, הצטלבות שני קווי מטרו, M1 ו-M3, אז יש לנו כאן M1, אוקיי, ו-M3, והתחנות נמצאות ממש קרוב. מתחם שבפוטנציאל העתידי שלו, הוא מאוד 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 טוב, כי הוא קרוב לתחבורה ציבורית, ורוצים לעשות עצימות בנייה תמ"א 70 באזורים של המטרו, של התחנות מטרו, רוצים להעצים את הבנייה, לייצר עירוניות, וחוסר תלות בכלי רכב פרטיים, שזה כמובן חלק מכל הנושא, גם של עירוב שימושים וגם של התחבורה הזו. אז זה מאוד מעניין. מבחינת שווים, מי שרוצה ייכנס אחר כך להסתכל, ראיתם מקודם. בואו נסתכל שנייה על הנתונים הכלליים. הוועדה שאחראית להפקיד את התוכנית בעצם להתנגדויות, היא הוועדה המחוזית תל אביב, כמו שראינו, זו הישיבה של הוועדת משנה להתחדשות עירונית. תוכנית שמכוחה ניתן להוציא היתרים והרשאות. כלומר, היא לא תוכנית מתארית, היא תוכנית מפורטת. אפשר מחר בבוקר, אחרי שהתוכנית מאושרת, לכתוב תוכנית בינוי או ישר היתר, תלוי בוועדה. לכתוב תוכנית בינוי בדרך כלל, ומהתוכנית בינוי ללכת להוציא היתר בנייה. אז זו התוכנית הזאת, תוכנית של מרחב יוספטל חולון, ח655-085-885-8258. נדלג, נעבור לתוכנית הבאה, בוועדה השונה, אנחנו רוצים ועדה אחרת, סיימנו כבר עם הוועדת משנה להתחדשות עירונית של תל אביב. בואו נעבור הלאה לוועדה הבאה. הוועדה הבאה שאני רוצה לגעת בה היא ועדת המשנה להתחדשות עירונית של מחוז חיפה. יש לנו כאן יחסית הרבה תוכניות, אני אבחר אולי 2, אוקיי, אני לא רוצה שניגע בהכל. בואו נוותר נגיד על דיון פנימי, שזה המשך של דיון קודם שהיה. בואו ניקח דיונים חדשים, דיון בהפקדת תוכנית ודיון בהפקדת תוכנית. אחת של מתחם העגור בחדרה, והשנייה של פרדס חנה, התחדשות עירונית הבנים, פינת הנדיב. בואו נלך לתוכנית הראשונה, 302-135-2137, ובאמת ברפרוף מהר, כי אני לא רוצה שהסרטון הזה יהיה מאוד מאוד ארוך, לתת לכם זמן להקשיב לו. אז בואו ניכנס לתוכנית הראשונה, פרדס חנה אמרנו, בדיקה תכנונית, לא הסתכלנו מה הסעיף שאמרנו, סעיף הפקדת תוכנית, סליחה, הסתכלנו.
הפקדת התוכנית להתנגדויות, כמו שאמרנו, קבלת תוכנית, עמידת בתנאי סף, דיון בהפקדה, זה הדיון בהפקדה. אנחנו עושים עכשיו איזשהו דיון ומחליטים האם להפקיד את התוכנית להתנגדויות לציבור, שזה שלב מאוד משמעותי קדימה, נותנים לציבור להתנגד לתוכנית ומשם לכיוון של אישור. שלבי הטיפול בתוכנית, קבלת תוכנית ב10 לפברואר 25 ועמידה בתנאי סף ב3 ליולי 2025, ממש לפני 4 חודשים, טיפה יותר. ועכשיו אנחנו בדיון בהפקדה, זו הוועדה הקרובה ב-18 לנובמבר 2025 בעוד יומיים. אוקיי? יום שלישי. יופי. תוכנית יחסית קטנה, אוקיי? אם נסתכל על כמות יחידות דיור, קביעת ייעודי קרקע, זכויות הוראות וחיות בינוי, תכנון ועיצוב למתחם פינוי-בינוי העגור כחלק מהתחדשות עירונית, רחוב דוד שמעוני, מרכז העיר חדרה. סליחה, נכנסתי לחדרה, לא לפרדס חנה, שימו לב. תוכנית 302, 1352, 137, כמובן מי שרוצה יכול להסתכל במסמכים האחרים, חוות דעת כלכלית, כמו שאמרנו תקן 21.1 של השמאי, יכול לראות מה יהיו השוואים על פי מה שקבע השמאי נכון להיום, אין להתבסס על זה, רק על זה, כמובן צריך להביא שמאות לפני כל רכישה של כל נכס, לפחות ככה אני ממליץ, אבל אפשר להסתכל ולכתוב תוכנית עסקית כללית לנו כמשקיעים, לראות, אני קונה את הדירה במחיר X, מה יהיה שווי לכאורה, אני אומר לכאורה כי זה שווי שהוא לפרויקט, הוא לא אותו שווי לשמאות פרטית שעושים, אז כאן יש לנו שווי בנוי למגורים, בין 18,000 ל-23,000 למטר, זה שווי של המצב היוצא, תלוי בגודל הדירה, ככל שהדירה יותר קטנה, ככל הנראה שאנחנו נראה שווי יותר גבוה, וככל שהדירה יותר גדולה, אנחנו כנראה נראה שווי יותר נמוך למטר, כמובן שזה תלוי באזור ותלוי באוכלוסייה, וכו' וכו' וכו'. בואו נסתכל רק אם יש לנו איזושהי הדמיה חמודה, רק בשביל לראות איך המתחם יראה, כי זה מתחם קטן יחסית, ולא, אין לנו כאן הדמיה נראה לי. אין הדמיה, סבבה. אולי בנספח בינוי, בואו נסתכל, בואו נעיף מבט, רק בשביל האווירה. הוראות לא, נספחים, נספח בינוי. אם אין כאן נתקדם הלאה, זה לא כזה קריטי. כן, אז יש לנו כאן ממש הדמיה קטנה וחמודה. לא מאוד מבט על, אבל כן נותנת לנו איזשהו כיוון כללי לקומת מסחר בקומת הקרקע, כמו שאנחנו רגילים בעירוב שימושים ומגדלים גבוהים. כמו אתם רוצים לראות את הכמות יחידות דיור, אז נעבור שנייה להוראות, בואו ניכנס להוראות התוכנית. נעבור שנייה על דברי ההסבר הכלליים. תוכנית להתחדשות עירונית מתחם העגור, לאורך רחוב דוד שמעוני, שוב בחדרה, לא לשכוח. תוכנית אשר ממשיכה את מתווה התחדשות עירונית ומימוש מדיניות ציפוף לאורך ציר דוד שמעוני, שהוגדרה כמיועד לציפוף והתחדשות עירונית בתוכנית ח'-ד' 2020. מתחם העגור כולל 152 יחידות דיור במצב הקיים, ומתוכנן פינוי בינוי קרוב ביותר לתחנת הרכבת ליער חדרה. והתוכנית מציעה העצמת זכויות ותוספת יחידות דיור כחלק מהתחדשות העיר חדרה ורחוב דוד שמעוני בפרט, וכחלק מהכניסה למרכז העיר הוותיק והקרבה לתחנת הרכבת ויער חדרה. עקרונות התכנון והבינוי הגורם, הקמת מגדלי מגורים על גבי 2 קומות מסד, הכוללות שימושי מסחר, תעסוקה ושטחים ציבוריים מבונים, חזית מסחרית כלפי רחוב דוד שמעוני, סך הכל מבוקש 608 יחידות דיור נוספות, ובנוסף שטחי מסחר, תעסוקה ושטחים בנויים ציבוריים. זהו. זה מה שאנחנו ניגע בתוכנית הזאת. גם פה אנחנו מסתכלים על סיווג התוכנית, סמכות להפקיד את התוכנית, ועדה מחוזית, כמו שראינו, הוועדה המחוזית חיפה, ועדת המשנה להתחדשות עירונית, היא זאתי שתחליט ב-18 לחודש, ביום שלישי, האם להפקיד את התוכנית להתנגדויות או לא, והתוכנית עצמה היא תוכנית מפורטת, כלומר, אחרי שהיא תאושר, יוכלו לבוא, להוציא היתרי בנייה, או לכתוב תוכנית בינוי כמובן, ולהוציא היתרי בנייה אחר כך. זהו. בואו נתקדם הלאה, נסיים את התוכנית הזאת, נעבור לפרדס חנה. היינו קודם פרדס חנה, אז בואו נחזור לפרדס חנה, פרדס חנה. הנה, תוכנית 308, 1215, 284, פרדס חנה, התחדשות עירונית הבנים, פינת הנדיב, דיון בהפקדת תוכנית. גם פה, כמו שאנחנו רואים, כמו בתוכנית שראינו בעגור בחדרה, גם פה דיון בהפקדת התוכנית, עמדה בתנאי סף, הגישו אותה, עמדה בתנאי סף, עכשיו יש דיון בהפקדה, במידה ויחליטו להפקיד אותה, הציבור יוכל להתנגד, ואחרי זה ידונו בהתנגדויות, במידה ויפסלו את ההתנגדויות, התוכנית תעבור לכיוון של אישור, במידה ויקבלו חלק מההתנגדויות יתקנו, יעשו פרסום נוסף, וכו' וכו' וכו'. פה במקרה הזה, אנחנו בדיון בהפקדה של התוכנית, בוא נסתכל שני השלבים, קבלת תוכנית הייתה ב-20 לנובמבר 23, תראו כמה זמן, במאי 24 עמדה בתנאי סף, ורק עכשיו, אנחנו רואים שיש לנו ישיבה, שיחליטו בה, היה בעצם ישיבה נוספת פה, בואו נראה מה דיברו עליה, יכול להיות שירדה מסדר היום, תוכנית התחדשות עירונית פרדס חנה, חדרה, ירד מסדר היום, סבבה, ירדה מסדר היום, ולכן התוכנית שהיום ידונו בה היא תוכנית היא אותה הפקדה להתנגדויות שדיברנו עליה מקודם, זה הסדר יום, הפקדה להתנגדויות פרדס חנה, בואו נסתכל על התוכנית, נעיף מבט, דברי מטרת התוכנית, התחדשות עירונית שכונת מגורים
במפגש הרחובות הנדיב והבנים בפרדס חנה, פינוי של 168 יחידות דיור, בינוי של 510 יחידות דיור למגורים, מבני ציבור, מסחר ושטחים פתוחים. גם פה, חברים, שימו לב, לא מתחם גדול מאוד, כן יש כאן כמות יחידות דיור יפה, 168 יחידות דיור זה יפה. ללכת, להסתכל מה המחירים, בכמה מוכרים היום, האם שווה לנו כמובן על פי דוח כלכליות של השמאי, וגם כמובן לעשות סקר משלכם מול מתווכים באזור, ברשות המיסים, ביד 2, אפשר להסתכל תמיד. כן, אני אומר, תמיד לקחת שמאי, גם ברכישה וגם להתייעץ איתו לדברים האלה. טבלאות איזון והקצאה יש לנו כאן, אפשר להסתכל שם על השווים שקבע השמאי, וגם אם יש לנו כאן במקרה את הדוח תקן 21.1, אז יכול להיות שגם שווה להסתכל בו, אבל כרגע אני לא רואה אותו פה, יכול להיות שהוא פה איפשהו. לא משנה. זו התוכנית הזאת בפרדס חנה, לשים לב, לבדוק, להסתכל. אני לא אגע בשאר התוכניות כאן, מי שרוצה מוזמן אחר כך לבד להיכנס, מינהל התכנון, להסתכל על הישיבה, מספר 202-5027, ולראות מה קורה בישיבה הזאת. בואו נעבור לוועדה הבאה, לישיבה הבאה. לא רציתי להכניס יותר מדי ישיבות, אבל יש כאן ישיבה מעניינת של ועדת משנה להתחדשות עירונית של מחוז צפון. לא רציתי להיכנס לוועדה, אבל יש כאן משהו שהוא מעניין, שהוא כן יפה, אז אני חושב שאנחנו כדאי לנו לגעת לפחות בראשי פרקים בוועדה הזאת. אישור פרוטוקול לא מעניין אותנו, תוכנית 207-129-7878, התחדשות מתחם בן צבי, טבריה, זה כן מעניין, דיון בהפקדת תוכנית כמו שראינו מקודם. יש לנו דיון, במידה ויחליטו להפקיד, אז יפקידו, במידה ויחליטו לא להפקיד עדיין, יכול להיות שחסר מסמכים, ירצו עוד משהו, מתחם יחסית גדול, הקו הכחול אנחנו יכולים לראות, כולל הרבה יחידות דיור יחסית, התוכנית עצמה היא תוכנית מפורטת, מכוחה ניתן להוציא היתרים או הרשאות, והסמכות להפקיד אותה היא מחוזית. בואו נקרא את הוראות התוכנית בקצרה. התחדשות מתחם בן צבי, הרב קוק, מתווה פינוי בינוי, מסגרת יפונו 288 יחידות דיור, לצד 9 יחידות מסחריות, ייבנו 1,466 יחידות דיור חדשות, המותאמות לתקני בטיחות סיסטמיים נגד רעידות אדמה. התוכנית יוצרת מרקם עירוני משולב המחבר את השכונה למערך התנועה העירוני ולמערך השטחים הפתוחים הסובב אותה. התכנון כולל מגוון סוגי בינוי, שילוב של מבני ציבור ומסחר שכונתי ופיתוח שטח ציבורי פתוח. גם פה, חברים, בדיקה תכנונית, עכשיו זה הסטטוס שנמצא כאן, אבל בפועל אנחנו רואים שביום שלישי, ה-18 לנובמבר 2025, ועדת משנה להתחדשות עירונית, ועדה מחוזית, צפון, תדון האם להפקיד את התוכנית. הנה התאריך, הנה הישיבה. בואו נסתכל שני התאריכים. קבלת תוכנית הייתה ב-30/7/2025, באוגוסט 25 עמדה בתנאי סף, ועכשיו אנחנו רואים שיש דיון להפקדה ממש בעוד יומיים. כמובן שזה שמופיע לנו כאן שקבלת התוכנית הייתה ב-30/7/2025, יכול להיות שנעשתה כאן כנראה שנעשתה כאן הרבה עבודה מקדימה, הרבה פרה-רולינג, גם עם ועדה מקומית וגם עם ועדה מחוזית. כל המסמכים כאן, הוראות, תסריט, נספחים, חוות דעת כלכלית יש לנו כאן של תקן 21, הנה תקן 21.1 על שווים שהשמאי קבע לטובת רווחיות מינימלית במתחם פינוי בינוי. מה שמעניין זה טבריה, השווי קרקע כאן הוא מאוד מאוד נמוך יחסית, ולכן כדאי ומעניין להסתכל גם על הטבלה הזאת. אני לא אעשה את זה עכשיו, אתן לכם לעשות את זה לבד. זו התוכנית הזאת בטבריה, גם פה מאוד מעניין, מי שיש לו תקציב נמוך יותר, מעניין להסתכל, כי גם פה שלבים מתקדמים, אנחנו גם יכולים לראות שהקצב התקדמות של התוכנית יחסית מהיר. יהיה לנו כאן יכול להיות הרבה התנגדות, כי זה שטח גדול, וכמובן הכלכליות כאן היא בעייתית, אז יכול להיות שהיזמים שהחתימו במתחם, יבואו ויבקשו התנגדויות בשביל להגדיל את הזכויות בנייה עוד קצת. שימו לב, אבל זו התוכנית הזאת. בואו נתקדם הלאה. התוכנית הבאה שוועדת משנה להתחדשות עירונית של מחוז צפון עומדת לדון בה, שהיא גם מעניינת, תוכנית 208-1359066 בקרמיאל. אוקיי? גם פה ערכי קרקע נמוכים, אנחנו צריכים להסתכל, לראות, כי האזורים שבהם ערכי קרקע נמוכים, בדרך כלל מכפיל דירות הוא יותר גבוה, או שיש שטחים משלימים שרשות מקרקעי ישראל מקצה, ולכן כדאי להסתכל על הדברים האלה. התחדשות עירונית שכונת מגורים הכוללת פינוי של 54 יחידות דיור קיימות, הקמת 330 יחידות דיור כולל שימושים נלווים וכו'. גם כאן מתחם לא גדול, אבל גם לא קטן. יש לנו כאן כמות יחידות דיור יפה, 54 יחידות, בעצם קטן. לא משנה, 54 יחידות דיור זה קטן, אבל עדיין מעניין. יש כאן בניינים קטנים, שטח גדול יחסית עם הרבה שטח פתוח שמאפשר תכנון יעיל יותר, מיטבי יותר, קו כחול סבבה, מיקום טוב. יש לנו כאן ממש בקצה שטח פתוח לגמרי, שיש כאן נוף יפה כנראה. אז שימו לב גם לדבר הזה, מסמכי התוכנית, חוות דעת כלכלית, תקן 21, אני לא אכנס לזה, ניתן לכם לעשות את זה. רציתי לגעת בזה, ושימו לב לסעיף הבא, שמי שלא מכיר, אני רוצה שתלמדו. סעיף 7, אותה תוכנית, תוכנית אחרת. מתחם הדקל, זאת התוכנית. פשוט פה יש לנו מספר תוכנית אחר. נסתכל על קו כחול, לראות שזה באמת אותו קו כחול, רק שלא עושה פדיחה.
הקו כחול אותו קו כחול, זה אותה תוכנית בדיוק, רק מה שקורה כאן, זה פרסום לפי סעיפים 77-78 לחוק התכנון והבנייה. הסעיפים האלה אומרים בעצם, שימו לב, מהרגע הזה, אנחנו כרגע מפרסמים לציבור, שידעו שמכינים כאן תוכנית. היא עומדת לשנות את זכויות הבנייה בקרקע, ולכן אנחנו עוצרים את ההוצאת היתרים. גם אם יש תוכנית מאושרת שמאפשרת לכם לבנות על הגג, לבנות הרחבה, להזיז הצידה, דברים כאלה, אין. עכשיו אנחנו עוצרים את היתרי בנייה, אי אפשר להוציא היתרי בנייה יותר מכוח התוכניות הקיימות. כמובן שזה לתקופה לא מוגבלת עד שיגידו אחרת. לפעמים מודיעים בסעיפים, בפרסום עצמו לפעמים אומרים שכן מוגבל, אבל בדרך כלל זה לא מוגבל בזמן, עד שהתוכנית הבאה תאושר ובעצם תשננו את הזכויות בנייה, כי אנחנו ראינו מקודם שמדובר על תוכנית התחדשות עירונית, שכמובן עומדת לשנות את זכויות הבנייה באופן משמעותי, ובשביל לא לפגוע במצב בשטח, הרי מה קורה? היזם, או לא משנה מי שמגיש את התוכנית לוועדה, הוא עשה תסריט של השטח, עשה מדידות, ואם מישהו ישנה בפועל בשטח דברים, אז זה עומד לפגוע בכל התכנון, גם בכלכליות וגם בתכנון בפועל, שאנחנו רואים בתסריט דבר אחד, במציאות יש דבר אחר, כי מישהו עשה הרחבה. אז כמובן עוצרים את הדברים האלה, סעיפים 77-78 לחוק התכנון והבנייה, הודעה ומניעת הוצאת היתרים, שני סעיפים מאוד חשובים בחוק התכנון והבנייה, ברוב התוכניות שאנחנו נראה שמתקדמות לכיוון של אישור או כיוון של תכנון, זה יכול לקרות בכל שלב, אף אחד לא אומר מתי זה קורה, הפרסום האלה, יכולים להחליט מתי שרוצים, גם לפני שמתחילים לתכנן וגם שמתחילים לתכנן, אז מפרסמים את זה, ופה אין יותר להוציא היתרי בנייה. זהו, אני לא אגע יותר פה במה שיש לנו כאן, נעצור את זה, נעבור שנייה לוועדה הבאה. אני באמת רוצה להספיק מהר, כי אני בסרטון ממש ארוך. הוועדה הבאה שאני רוצה לגעת בה באמת בקצרה, זה הוועדה לתכנון ובנייה של מתחמים מועדפים לדיור, הוותמ"ל. היא עומדת לדון בתוכנית תמ"ל 3014 כפר סבא מתחם בן יהודה צפון. אין כאן עדיין מסמכים. תוכנית מאוד מאוד ראשונית. כרגע הם עומדים להציג את התוכנית לוותמ"ל וידונו בה ויחליטו האם לקדם אותה ואיך לקדם אותה. אנחנו יכולים לראות שמבחינת, אם אני רוצה להיכנס לתוכנית, לינק למסמכים נגיד, אז אני אראה שהתוכנית נמצאת במה שנקרא שלב שהוא פרה-רולינג. פרה-רולינג, שלב מקדים, לפני תכנון, לפני שמתחילים את הגלגולים אחד עם השני, עושים לנו שלב מקדים שבו דנים אחד עם השני, עוד לפני שמגישים, כדי שהתהליך הסטטוטורי, החוקי, יעבור בצורה חלקה ומהירה, אז עושים תיאום כוונות, מדברים. אנחנו נסתכל שנייה רק בשביל לראות את הקו הכחול, כי פה הוא לא מופיע לי באופן ישיר, אני עוד מעט אזיז את זה לגוב מפ לפי גושים וחלקות ונסתכל, אבל התוויית מסגרת סטטוטורית להקמת רובע מעורב שימושי מגורים, מסחר ותעסוקה בצפון כפר סבא, כהמשך וברצף לעיר הקיימת, ובו כ-12,000 יחידות דיור בתמהיל המגוון, לרבות יחידות דיור להשכרה ארוכת טווח ודיור בר השגה, תוך קביעת מערכת דרכים, תשתיות והקצאת שטחים למבנים ומוסדות ציבור, שטחים ציבוריים פתוחים ושטחי תעסוקה ומסחר, לשירות תושבי השכונה ותושבי העיר כולה. תוכנית גדולה יחסית, אני עכשיו אראה לכם למה אני אומר שהיא גדולה, נסתכל שנייה רק על הישיבה שאמרתי לכם, בסדר יום צירפו לנו את הקו הכחול כמפה, בחלק התחתון, תראו זה שטח גדול יחסית, אוקיי? וכל השטח הוא חקלאי, אז מי שיש לו שם קרקע חקלאית, שידע שמתחילים לקדם לו שם תכנון בוותמ"ל, ושוב, שלב יחסית מוקדם, אבל אנחנו רואים כבר שמתחילים להזיז את זה, אז מברוק למי שיש לו שם קרקע חקלאית, להגיד לכם ללכת לקנות שם, אני לא אגיד, אני לא אמליץ לאף אחד לעשות שום פעולה כלשהי, במיוחד שמדובר על קרקעות חקלאיות, שגם אחרי שהתוכנית תאושר, יש לנו איחוד וחלוקה, ולפעמים תל השבחה, ודברים כאלה שלא בטוח שמביאים את זה למצב שזה כלכלי, לקנות קרקע חקלאית במתחמים כאלו, אבל בכל מקרה תדעו שהתוכנית הזאת נמצאת כרגע בשלב שהוא פרה-רולינג, וידונו בה בוותמ"ל ב-18 לנובמבר 25, כלומר ביום שלישי. מסמכי התוכנית כמובן יש לנו כאן את המסמכים הראשוניים, אני מאמין שיש לנו כאן נספח איזון, נספח מה שנקרא איחוד וחלוקה, נספח איזון והקצאה, רגע, לא. עדיין לא סרקו אותו יכול להיות, אבל נספח בינוי כבר בפנים. בואו נראה שנייה את התוכנית שמה שעומדים לעשות כאן, סתם כהחטפת מבט. אז הנה נספח הבינוי, אפשר להסתכל, לראות את הצורה של המבנים, של המגורים. קיצר, מי שיש לו זמן ורוצה להתעניין, כי יש לו שם קרקע, או שהוא רוצה להבין מה עומד לקרות ברחוב הזה, בשכונה הזאת, אז מומלץ להיכנס ולהסתכל. כמובן, כל המסמכים חשובים, אנחנו לא נפלה אף מסמך. יש מסמכים יותר חשובים, יש מסמכים פחות, אבל כולם חשובים. אז יכול להסתכל, לעבור. אני לא רוצה שנצלול לעוד תוכניות, יש עוד ישיבה מעניינת דווקא השבוע בוועדה משנה להתחדשות עירונית של חיפה. יש לנו כאן דיון, אם אני לא טועה, דיון בהתנגדויות, כן, דיון בהתנגדויות של מתחם סטרומה, התחדשות עירונית. אני לא אכנס לזה, מי שרוצה יכול להיכנס, 3041034636, זה מספר התוכנית.
שם התוכנית התחדשות עירונית, התחדשות מתחם סטרומה בחיפה. אז זהו חברים, אני אעצור שנייה את החלק הזה, נעבור שנייה לדבר ככה. מה היה לנו היום? דיברנו על, היה ממש סרטון ארוך, התחלנו בלדבר על כל הפרסומים של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה ועל ההשלכות שלהם, על מה שיקרה בהחלטת הריבית ב-24 לנובמבר 2025. בעזרת השם, אולי אנחנו נתחיל לראות הורדת ריבית. חוץ מזה, דיברנו על התוכניות שעומדים לדון בהם השבוע בוועדות השונות, וזהו, בעיקר התחדשות עירונית, וכמובן דיברנו על תמ"ל 3014, אם אני לא טועה במספר, שבכפר סבא, אז מומלץ להסתכל, מי שמתעניין. בואו נסתכל שנייה על האתר שלנו ונסיים בזה, כי אני רוצה באמת שתראו, כל הנתונים מופיעים שם, אני חוזר ואומר את זה כל הזמן, כל הסקירות, ואני גם מעלה סקירות על התוכניות שעומדים לדון בהם, אני גם מעלה את זה, תלוי איפה, אבל כן, תוכנית נגיד פינוי-בינוי בנתיבות, העליתי גם פה, התחדשות עירונית פתח תקווה, אני מעלה תוכניות גם, אבל לרוב זה בעיקר דברים שקשורים לחדשות בתחום הנדל"ן, תחום התכנון, תחום המיסוי, כל הדברים האלה שקשורים במקרקעין, בהשקעות, במכרזים, כמובן מכרזים למילואימניקים, זה עמוד בפני עצמו, שיש סקירות לכל המכרזים שפורסמה בהם חוברת מכרז למילואימניקים, רק הרשמה והגרלה. זהו, כל הדברים נמצאים באתר, תעקבו אחרינו בפייסבוק, באינסטגרם, ביוטיוב כמובן, פה בסרטונים, יום שלישי אנחנו בעזרת השם נעשה סרטון שלישי פעמיים, כי טוב, תעקבו, ובאתר זה הכי חשוב, כי פה כמובן כל הנתונים בצורה הכי מסודרת שיש. שיהיה לנו שבוע נפלא, שיגמר ב-20 לחודש, לדעתי נגמר השבוע, נכון? מהיום עד ה-20 לחודש, נסתכל ביומן, היום ה-16, ונגמר ביום חמישי, ב-20 לחודש, 21 זה יום שישי, אז זהו. חברים שלנו בהצלחה, שבוע טוב, ונתראה בסרטון הבא.